מי אתה? הוד חמד. אני הוד חמד, בן 28, מכפר פרדיס, בוגר הקריירה האקדמית אונו. במה אתה עוסק היום? היום אני רואה חשבון, התחלתי את הקריירה לפני 4 שנים במשרד פיין קנה, מהמובילים בארץ. במשפט אחד, איזה סטודנט היית? הייתי סטודנט חברתי, סטודנט שקדן, סטודנט שלא מתפשר בציונים, כשהייתי מקבל 75, הייתי עושה מועד ב' כדי לשפר. איך היית מתאר במשפט אחד את תקופת הלימודים באונו? תקופת הלימודים באונו הייתה תקופה מאוד משמעותית בחיי, שבה הכרתי אנשים במגוון מגזרים, שבה התפתחתי באופן אישי ויצאתי עם המון כלים לחיים. מה זה בשבילך מרצה לחיים? מרצה לחיים זה מרצה שהוא מדבר איתך בגובה העיניים, מרצה שמעביר לך את החומר בצורה הכי טובה שיש, ומרצה שהוא אכפת לו ממך. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? יש מרצה אחד שהשאיר חותם, זה שרבל. מה גרם לך להיקשר דווקא למרצה הזה? כשהיה נכנס להרצאה, היה מקרין אופטימיות, היה נותן לנו עצות לחיים, עצות איך להתפתח באופן אישי ואיך להתקדם בחיים. והיה דואג לכל הסטודנטים. זה היה שיעור מרתק במיוחד. יש ביניכם שיח אחרי הלימודים. דיברנו אני ושרבל כמה פעמים. שרבל הציע לי להיות מתרגל. הייתי רק בן 24. מה אני כאילו ולתפקיד? הייתי בשמחה רבה והרגשתי מלא גאווה. זהו, סיימנו. שרבל. מה המצב? איזה כיף לראות אותך. גם אתה. צפיתי בהכל ומאוד התרגשתי מהמילים היפות שדיברת גם על הקריאה וגם עליי אישית. אני זוכר אותך בתור סטודנט מצטיין. אני לא יודע עוד אם אתה זוכר מתי נפגשנו בפעם הראשונה. ביקשנו מכל הסטודנטים מהחברה הערבית לבוא לעולם הרצאות. אני זוכר שאתה התיישבת בשורה הראשונה, התעניינת, תמיד שאלת שאלות והכל, אבל לא היה לי צל של ספק שבעצם אתה תשתלב כל כך מהר באקדמיה. וזה מה שאפיין אותך לאורך 4 שנים, ואני מכיר אותך משם. מעניין אותי לשאול איך הייתי כסטודנט. תראה, מה שאפיין אותך, שתמיד ישבת בשורות הראשונות, תמיד דאגת להגיע קצת לפני כדי לתפוס מקום בעולם ההרצאות, אני זוכר את זה. ראיתי גם שהחומר היה לך קצת קל. לפעמים, תמיד הייתי עם קשב מלא. אני זוכר את הנאום שלך. אתה זוכר מה המילים הראשונות שדיברת? לא זוכר, מה? לגבי המבטא. כאילו, אתם תשמעו מבטא קצת מוזר. כן, אני זוכר את המשפט. אמרתי, כשחדי העין ביניכם יבחינו במבטא הפחות ישראלי שלי, בכל זאת הרגשתי בקריירה האקדמית אונו בבית. והחלק הכי מרגש היה בתוך הנאום שלך, זה שקראת לאמא שלך, להגיד לה בעצם כאות הערכה על כל מה שעשתה בשבילך, כאות הערכה נתת לה בעצם את התואר האקדמי. וזה היה החלק הכי מרגש. אני כל כך גאה שהייתי חלק מהקריירה האקדמית אונו. יש לי עד היום חברים מהקריירה האקדמית אונו, שהם חברים לחיים, וזו הייתה חוויה מדהימה. גם הבנתי שאתה ממשיך לקבל את אות ההצטיינות בהוראה כל שנה מחדש. אני לא מופתע בזה. אני תמיד ראית אותך המרצה המצטיין בעיניי. תראה, הצטיינות כל פעם מרגשת אותי מחדש, כי ברגע שאני מקבל את ההצטיינות, אני מבין בעצם שאני בדרך הנכונה, שאני עדיין מלא מוטיבציה לתת לסטודנטים את כל כולי, והזכרו אותי בעצם לעתיד שהייתי מרצה טוב מבחינתם. אני מודה לך על ההזדמנות שנתנת לי. להיות חלק מהקריירה האקדמית אונו. אני עדיין זוכר את כל ההרצאות שלך, וזה... אני מודה לך על זה. אני בטוח שאני אחזור לקריירה האקדמית אונו. מצוין. אנחנו מחכים לך.